במנהרה, אנחנו פותחים במצלמה בסלון הבית, בסצנה ב', יושבים כאן. נגמרה סצנה א', שימו אותה בממורי פלוס, בצד. אנחנו פותחים סצנה ב', הסצנה שלנו כאן חברים, ימיה האחרונים של ירושלים, תחת שלטונו של המלך ה-22 לממלכת יהודה, שמו צדקיהו. צדקיהו מכנס ישיבת חירום בארמונו. איך אני יודע? כתוב. איפה כתוב? ספר ירמיהו, פרקים למד דלד עד למד ח'. אלה הפרקים האמורים. צדקיהו מכנס ישיבת חירום, מזמן ארבעה שרים שהם שרי הקבינט הביטחוני. מי הם ארבעת שרי הקבינט הביטחוני, חבריה? הם מופיעים בתנ״ך בשמותיהם. כולם בין למד דלד ללמד ח' נזכרים השרים האלה לא פחות מפעמיים כל אחד. קוראים להם ירוחל בן שלמיהו, גדליהו בן פשחור, מתניהו בן שפטיהו ופשחור בן אחבור. ארבעה אנשים שמגיעים, עכשיו תקשיבו טוב לשפה כמה זה יפה, הם נאספים ונקראים אל המלך, אל חצר המטרה. שמעתי לא מעט מדריכים, the target yard. ואני אומר, זה בערך כמו שמישהו מכם עומד על הר תבור ומצביע על גבעת המורה וקורא לה the teacher's hill. כן? חצר המטרה חברים איננה target ואיננה aim. מה זה חצר המטרה בעברית יפה וגבוהה? חצר? השמירה, השומרים. נותר שומר, מטרה בעברית קדומה היה מנטרה, נפל נון, יש דגש בתת, מה שנקרא כפלן בעברית יפה. צריך לומר מטרה, תת מודגש. מה זה? The guard. The guard and room. The guards. ממש כך. חצר המטרה, חברים, היא המקום הכי בטוח למלך לקיים את המועצת מלחמה שלו. זה המקום הכי שמור בארמון. השומרים שומרים סביבו. זה המקום. ולכן ירמיהו, שהוא מתנגד שלטון לא קטן, שהוא אחד שגם ככה זועק חמאס נגד השלטון כל הזמן, כשהמלך רוצה לפגוש אותו, לאן הוא נקרא? לבוא אל המלך למקום הבטוח של המלך עם ארבעת יועציו. עכשיו, איך זה מתבצע? תרשו לי לעשות את זה בצורה טיפה מחויכת. עומדים ארבעת השרים, עומד צדקיהו, אומר להם, חבר'ה, הבבלים האלה קמו עלינו לחלוטנו, מה בדיוק אנחנו רוצים לעשות בנידון? בשביל זה כינסתי פה את הארבעה יועצים הכי מתוחכמים. אומר לו אחד מהם, תגיד לי, אתה למדת היסטוריה? אומר לצדקיהו, צדקיהו אומר לו, לא, אני היסטוריון, אני לא. אומר לו, תשמע, לפני 120 שנה, סבא שלך עבר בדיוק את אותה טראומה. או אותו דבר בדיוק. אומר לו, תשמע, אני לא זוכר, הוא מת לפני שנולדתי, לא דיברנו הרבה. מי זה סבא שלי? אומר לו, זה חזקיהו. מה עשה חזקיהו סבא שלי? שואל אותו צדקיהו. אומר לו, תשמע, הוא קרא בעצם לאותה אספה, והקבינט הביטחוני שלו הביא אליו לחצר את ישעיהו הנביא שהתמודד עם האיום האשורי. שכן חזקיהו עמד באותה צרה בדיוק, הוא גם עמד בפני אימפריה האדירה שרצתה לכלותו. אומר להם, אוקיי, צדקיהו, אומר, ומה עשה ישעיהו הנביא? מספרים לו, הוא נעמד על החומה ונתן נבואה, וחד נבואה, לא תבוא הנה ולא תשפוך סוללה, אתם זוכרים? לא יורה חץ ולא יקדמנה מגן, כי בדרך אשר בא, בא, בא ישוב. כלומר, ישעיהו מרביץ וחד נאום, הישר מפיו של הקדוש ברוך הוא ששם אותו בפיו של ישעיהו, והלא הבבלים, סליחה, אשורים, נמוגים. למחרת, אתם זוכרים, מלאך בן לילה יורד, 182 אלף חללים במחנה אשור, על פי התיאור המקראי, ולמחרת קמים בבוקר, אין מצור אשורי. צדקיהו מתלהב, חבר'ה, עד השמיים, אומר, אפשר להביא את ישעיהו? נשמע לי נביא תותח, תביאו אותו. אומרים לו, בוא'נה, ישעיהו מת מזמן, מה קרה לך? עברו 120 שנה. אומר, תגידו, יש לנו נביא במילואים? ספר, מחסנים, משהו? אומרים, כן, יש לנו אחד, קוראים לו ירמיהו. יאללה, תביאו את ירמיהו. מביאים את ירמיהו אל חצר המטרה, ירמיהו גם ככה לא אוהב את צדקיהו. ירמיהו, תקראו את ספר ירמיהו. אוהב שלטון גדול הוא לא היה. וירמיהו נעמד במבוכה ואומר, איזה נבואה הזמנת בדיוק? צדקיהו אומר לו, תשמע, תסתכל החוצה. תרים טלפון אדום לקדוש ברוך הוא, תסדר את העניינים. משהו פה חייב להיעשות. ירמיהו נותן לו נבואה, חבר'ה, אללה יוסטור, עדיף להיות חרש. פחד אלוהים הנבואה שהוא נותן לו. עכשיו, הנבואה שהוא אומר לו, אני רק מזכיר לכם, עירך תשרף באש, כולה, עד היסוד. כל תושביה יתבחו בחרב. לפני שזה יקרה, אתה תושב על כיסא לפני מלך בבל, ולפני שעיניך תנוכרנה, אתה תצפה בבניך ובנותיך נטבחים לנגד עיניך. מצעד טבח לנגד עיניך. לאחר מכן ינקרו את עיניך ורק אז יערבו. כלומר, אם צדקיהו לפני הנבואה של ירמיהו כבר רעדו לו הברכיים, חבר'ה, עכשיו כל הגוף רואה. הוא רואה מפחד. והוא אומר לארבעה שרים שלו, לקבינט הביטחוני, בוא נעמד אתם עליי את הדבר הזה, זה עוכר ישראל, קחו אותו מפה.
עכשיו, השרים ישר אומרים לו, תוציא אותו להורג. הוא ביזה אותך, תוציא אותו להורג. צדקיהו אומר, לא, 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 זה איש האלוהים, עם כל הכבוד, אני לא מוציא אותו להורג. סלקו אותו מכאן. וכתוב, לוקח אותו יאוכל בן שלמיהו בזרוע, וזורקים אותו אל הבור, חבר'ה. הסצנה המדהימה הזאת כתובה בתנ"ך. עכשיו תחשבו, שמתכופף פה, בפינה הזאת, ממש כאן, ארכיאולוג באוגוסט 2005, אנחנו עוד מעט 10 שנים לסיפור. יואב פלק, בחור צעיר, עובד היום במוזיאון ישראל, ארכיאולוג מוכשר, מתכופף כאן בחפירה של אילת מזר, ויוצא עם הבולה הזאת, חבריה, הבולה הזאת שכאן באמצע. זה אתה שולח? הבולה הזאת שכאן באמצע, אני אשלח לכם, יש לי תמונה. הבולה הזאת, חבר'ה, כתוב בה, ליהוכל בן שלמיהו בן שבי. רבק, הבן אדם הוציא יד מהקבר 2600 שנה אחרי שהוא היה פה, אומר לכם, הלו חבר'ה, אתם קוראים בתנ"ך? אני, השארתי לכם דש, ואני. עכשיו, 3 שנים לאחר מכן, מהפינה ההיא של אותה חפירה, יוצאת הבולה הזו, הבולה הזו שפה מימין. הבולה הזו שייכת לשר בכיר שני בממלכת צדקיהו, ושמו גדליהו בן פשחור. תוסיפו לקונטקסט את הממצאים של פרופסור יגאל שילה משנות ה-80 המוקדמות, במקרה הזה הבולה הזאת שנמצאת פה, אני אחלה מצביע עליה, זוהי הבולה של גמריהו בן שפן. חבר'ה, יש לכם פה 3 בולות עם קונטקסט מובהק וברור של ממלכת צדקיהו, שרים בכירים וסופר המלך, גמריהו היה סופר המלך, מה שנקרא מזכיר הממשלה במושגים של היום. רבק, מה יותר אתם צריכים? הבולות האלה יוצאות מתוך קונטקסט צרוף של 60 סנטימטר אפר, מלא בגרעיני חיטה, גרעיני תמרים, גרעיני זיתים, שמתוארכים לראשית המאה השישית לפני הספירה. דוקטור אילת מזר, בדוח הבוטני שלה, נותנת פירוט מלא לאבקת פולן ולפחמן 14, ונותנת לנו תיארוך מדויק לשריפה הזאת. אז יש לנו כאן גם מסמך היסטורי, דוקומנט, כתוב, דוקומנט, לא רק ממצא ארכיאולוגי, שנמצא בתוך קונטקסט ארכיאולוגי שהוא לא ניתן לוויכוח, שכל כולו אומר חורבן בית ראשון, שמתקשר לסיפור תנ"כי, והנה אפשר לרקוד שרקסייה כפולה, או אם תרצו בינגו משולש, טריפל בינגו מה שנקרא. בדיוק במקום שבו אתם מוצאים את הממצאים, הדוקומנט ההיסטורי חותם את הסיפור, והסיפור התנ"כי קם לתחייה עם אישוש של ממצאים ארכיאולוגיים. עכשיו חבר'ה, דבר כזה קורה בעיר דוד הרבה מאוד פעמים, זה לא פעם יחידה, יש לנו הרבה כאלה. רק אנחנו צריכים לדעת להנגיש את הסיפור הזה למטיילים שלנו בצורה שבה הם יעריכו אותו ויבינו אותו והוא יתחבר לעולם שלהם. ברור שאם המטייל שלי הוא נוצרי, אני אעשה את אותו דבר בבריכת השילוח, אני אעשה את לכם אחר כך עם הברית החדשה וספר יוחנן פרק ט' פסוק 7-8. זה לא משנה מה המקור ההיסטורי או הרליגיוזי, קרי הכתבי קודש שממנו אני לוקח, החוכמה היא להצליב אותו ולרגש את המטיילים שלנו שיצא להם וואו, שהם ירגישו את זה. הרעיון ברור? הרעיון. איפה החדר הזאת שמצאו את כל האחר? זה לא, אתה עומד בתוך...